גמ"ח זה, והשביע בצחצחות נפשך, הוקם לפני כיותר מ10 שנים על ידי חבר שנדברנו ביחד, ושמו רבי ברוך זובבל, עקב פנייה של אחד הנזקקים שהיה זקוק לסיוע במכשור רפואי להנשמה, ואז החלטנו להקים את הגמ"ח הזה. ומאז זה קרם עור וגידים, ועקב ריבוי הפניות בשנים האחרונות החלנו בכל מיני פעולות מגוונות לגייס את כל ההשתדלויות היכולות, והגענו כיום לתמיכה בכ-140 משפחות, כאשר המצב הידוע שאותן משפחות פנו לגורמים של סיוע מרווחה ונתקלו בתשובות כגון אין תקציב וכו'. השתדלנו אנחנו לנסות להרים ולסייע לאותן משפחות על ידי השתדלויות על אנושיות כדי להגיע למצב לענות על כל הפניות. והמצב של אותן משפחות הם ממש בחינת הצלת נפשות, וכל הזוכה להשתתף איתנו בפעילות החשובה הזאת זוכה להקים ולקיים את כל המשפחות האלה. יש לנו זכות גדולה בשעה גדולה לדבר ולספר על מעשיהם החשובים של גומלי החסדים רבי וייס בראשות העמותה והשביע בצחצחות נפשך. אחד הדברים המיוחדים שיש פה בעמותה הזאת, העומד בראשה הוא יהודי יקר מאוד, רבי רחמים וייס. אנו מכירים אותו זה שנים מספר, וכל מעשיו רק על מנת לעזור ולטפח יותר את המשפחות, שלא תהיה משפחה בבת ים בעיקר, שיהיה מצב שלא יהיה לה מה לבשל לשבת. ואכן, ברוך השם, כל הפונים אליו לא חוזרים בפנים ריקות, אלא מקבלים את העזרה כל שבוע, אם זה כל שבוע, או פעם, כמו שאמרנו, פעם בשבוע או פעם בשבועיים, את המוצרי בשר ומוצרי ירקות. לכל הדברים הללו צריכים תקציב גדול מאוד. והיום, כאשר התקציב למשפחות באופן פרטי נתמעט על ידי השלטונות, יש מקום ויש סיבה ויש מצווה גדולה גדולה לתמוך כל אחד באשר במה שהוא יכול לתמוך בעמותה החשובה הזאת והשביע צחצחות נפשך. באים בדרך כלל אנשים שבאמת נזקקים, וזהו, אנחנו משתדלים לעזור לכמה שיותר משפחות. ורמי, זה הוא שמנהל את כל הפרויקט הזה. התחלנו כבר לפני 4 שנים בערך, התחלנו עם 10 משפחות, 15 משפחות, וברוך השם היום אנחנו משתדלים להוציא להרבה יותר משפחות, אבל זה קשה. שנים רבות אני מכיר אותו שזה נזקקים, שאין להם באמת איך להעביר את השבת ואיך להעביר את היום. זה בא להם מהשמיים, זה בא להם. אתה רואה משפחות שבאמת ממש צריכים. רמי מחלק להם תלושים של 25 שקל, יש משפחות שיותר נזקקות, של 50 שקל. והם באים לפה, לוקחים תמורת התלוש, הם לוקחים מה שהם רוצים. זה חבל הצלה בשביל האנשים האלה. רמי הוא כאילו ממש, הוא המושיע שלהם. אתה רואה אנשים שבאמת, והוא יודע למי לתת, זה לא שאנשים סתם באים וזה, הוא יודע למי לתת. אני מאמין שהרבה אנשים, אם לא היה באמת אנשים כמו רבי וייס, לא היו עוברים את השבת. ולא היה להם באמת הרבה מצרכים לעבור את השבת. אני רואה אותו כמו מנח, אני מדבר מהמקום שלי, תמיד שאני רואה אותו, כאילו מנח יש לי מול העיניים. אנשים אוהבים אותו, מכבדים אותו, ובאמת הוא עושה המון. אנשים מתמלאים בשמחה. הנה הרגע במקרה היו פה בחוץ כמה אנשים שנתקלו בדיוק בפינה, והם כל כך שמחו, מרימים ידיים לשמיים ומברכים את השם פשוט, על זה שיש להם פתאום איזה מוצא איך להכניס לבית פירות וירקות.
חונים פה אוכלוסייה מאוד מאוד חלשה ונזקקת. רואים אותם שהם זקוקים לכל תרומה שייתנו להם, לכל דבר. ממש מכל דבר. רק שייתנו להם. אם הרב וייס לא היה עוזר להם, לא היה להם מה לאכול. ממש ככה. לא היה להם מה לאכול, איך להעביר את השבוע, את היום, את החודש, לא יודע איך תקרא לזה. פה אנחנו נותנים להם תלוש כזה של 100 שקלים למשפחה, ויש פה 60 משפחות שמקבלים בחודש, והם בוחרים להם מה שהם רוצים מהתלוש הזה, בשר טחון, עוף, שניצלים, מה שהם צריכים לבית. זה בדרך כלל פה המגוון של האוכלוסייה שמגיע לפה זה אלמנות, חד-הוריות, גרושות, אנשים נכים, חולים, אנשים שבאמת אפילו הביטוח לאומי כבר לא שייך לעזור להם, או רשויות של עזרות סוציאליות למיניהם כבר התייאשו מהם גם. וזה נבחן ונבדק היטב. אחרי שבן אדם נבחן ונבדק היטב, אז יש לו את הרשות לבוא לפה ולבחור, וזה לפחות איזה מינימום. באמת, פעם בחודש זה כלום. הרצוי זה פעם בשבוע שבן אדם צריך לקבל, אבל לפחות זה יותר טוב מכלום. יש להם חיוך מפה עוד מודעה חדשה, ככה אפשר להגיד. כל אחד יוצא מבסוט יותר מהשני. בפסח חילקנו פה 160 משפחות, תלוש של 150 שקלים, ועדיין היו עוד עשרות ומאות של פניות. והאנשים שכל כך שמחים, הם מפחדים תמיד שהוא לא יהיה זה, שמחוסר תקציב נוריד אותו מהרשימה. העזרה הקטנה הזו זה הכל בשבילהם. שמי רוזה אסיאס ואני גרה בבת ים. אני עוזרת לבחורות להשתקם מסמים. אני הולכת ואוספת אותם ומביאה אותם בעבר לבית החם שהיה לי ובהווה לבית שלי. אני עוזרת לבחורות לצאת מסמים. אז עכשיו רגע, מה את רוצה לסגור איתי? שאני אסדר את הדירה, כמה זמן? לחזור, אין לי לאן לחזור, תסתכלי עליי רגע בעיניים. והייתי בנתניה. אולי גם לא ילך לאן לחזור לעולם הזה. את שומעת שאנשים מתים מסמים, זה לא צחוק. את יודעת שכל החודש הזה יצא לי לישון ברחובות. אז מה את רוצה עכשיו? עכשיו אני לא רוצה למות, עכשיו אני קצת מרגישה, איך אומרים, שיש לי קורת גג. רגע, תסתכלי עליי בעיניים, את זוכרת אותי טוב, איך אני הייתי? אני לא בוכה, בגלל זה אני לא מסתכלת בעיניים. תסתכלי עליי, תוכל להסתכל בגובה העיניים. את מכירה אותי טוב, איך אני הייתי? אני יודעת. את היית רוזה, החזירה של הסמים. נו. אני מצביעה לך. אני גם רוצה להצביע לך, אחותי. אוהבים אותך, נשמה. אני עם הבחורות האלה שאני מתעסקת, אני הולכת ומביאה אותם מהכביש, ממקומות שבתחתית שאול נמצאות, שהן הולכות עם ערבים ומשתמשות בסמים, בחורות מסכנות, חסרות אונים, שאין מי שבאמת יסתכל לכיוון שלהם. רמי וייס כל הזמן איתי פעיל, כל טלפון שאני זקוקה לעשות משהו, ואני צריכה כסף, זמין, נזיל, ירקות, פירות, בשר, מה שצריך לכל בחורה שאני צריכה, תמיד הוא איתי. תמיד הוא מולי, אף פעם הוא לא אמר לי לא. לא לפני הרבה זמן ביקשתי ממנו גמח שיעזור לי להזכיר לבחורה שכירות ל3 חודשים. והבן אדם הזה הלך, טרח, אני לא יודעת מאיפה, והביא לי 4,000 שקל להזכיר לבחורה דירה אחרי שהיא יצאה מאצלי נקייה ומסודרת, והשתבח שמו לעד, עד היום הבחורה נקייה, עומדת על הרגליים, כבר עובדת ומתפקדת, וכל זה נזכר לזכותו, לזכות רמי וייס. המון בחורות נקיות, בזכות התמיכה, כי אם לא היה לי את עמוד השדרה שלו, שהוא היה עוזר לי, אני לא יודעת אם הייתי יכולה לעשות הרבה. הכרתי את האישה הזאת, היא הראשונה שנתנה לי טלפון בעיני, את הטלפון שלה. קשרתי, באתי לפה. באתי, ראיתי בית חם, לא כמו כל הגמילות. אני היום נקייה 6 ימים ו4 חודש. אוהבים אותך. אוהבים אותך. את גאה בה. אני מאוד גאה בה. רק אנשים כמוהו, שקמים ויורדים לעם, רק בן אדם שיורד לעם יכול לעזור לאנשים כמונו. אתה תשלח לנו הביתה לפה היום גם? או... לא, אתה יודע מה, יש לך כל כך הרבה משפחות שלא נעים לי שיגיעו גם היום אליי. אני מוכנה אפילו אני לבוא לחנות לקחת משם. כי אתה גם ככה עמוס, אז אני ממש מרגישה בסדר. אני מה זה אסירה תודה לך, ואני מודה לך על כל העזרה שאתה עוזר, והשם ישמור אותך, והשם ייתן לך לפי הלב שלך, וכן ירבו כמוך, אמן, כן יהי רצון.
קוראים לי אילנה שבת, אימא חד-הורית ל3 ילדים, ילד חייל ו2 ילדים קטנים, ואני חיה דרך הביטוח הלאומי שאני חותמת פעם בשבוע בלשכת עבודה, זה יום שלישי, ונפטר לי ילד לפני 5.5 שנים, מוות הריסה, והמצב שלי מאוד מאוד קשה. רחמים, אין לי כסף לעשות השבת. באמת, המצב שלי קשה. אין לי, אני אומרת את האמת, אין לי, אבל מה אני צריכה ללכת לגנוב? תראה איך אני תולה את הכביסה כמו איזה פנאטית מאחורנית, אני מרימה, תראה מה אני מרימה. כל יומיים אני מרימה את הכביסה לאחורנית. אני צריכה לעשות ניתוח בעמוד השדרה, יש לי עקומה של 50%. אני חותמת בלשכת עבודה כל יום שלישי. מה, בכמה אני אסתכר? ויש לי עכשיו התקפות של אסמה. אני גרה בחדר וחצי. אין, המטבח שלי רקוב. אין! גועל נפש, המצב במדינה נהיה גועל נפש. ככה, כל הזמן אני מקבלת תרומות. לפני חודשיים היה לי פינוי מהדירה. לשבועיים פינוי, דרך בנק טפחות, שלא היה לי מה לשלם. וניגשתי לרב וייס, רחמים, ורחמים עשה לי גמח, שלא יפנו אותי מהדירה. עשו לי גמח של 4,000 שקל, ואני לא מספיקה לגמור את החודש. אני משתכרת ב-2,400 שקל כל חודש מביטוח לאומי. יש לי בן חייל שרצה להתאבד בגלל המצב הכלכלי בבית, ואני ניגשתי לווייס ולא רציתי שהילד שלי יקרה לו דברים כאלה. וזהו, מצב שלי מאוד קשה, המטבח שלי מתפורר, אין לי מה לאכול ואין לי מה לגמור את החודש. אתה רואה? הכל מתפורר, הכל מסריח בפנים, אתה יכול לצלם, לא מתביישת, אין לי מה כבר להתבייש. הכל רקוב, הכל מסריח, זה תרומה, מישהו תרם לי את המקרר. כל שבוע שהם באים מביאים לי מוצרים ומצרכים הביתה, הילד שלי מכניס את זה, אומר, אמא, הנה היום קיבלנו במבות. מה זה שמחה, הם אוכלים, נהנים, וכשאני מבשלת תמיד אני מברכת אותם, אם זה מהדגים, אם זה מהבשר לחמין, אם זה מכל טוב שהם מביאים, אם זה ירקות, אם זה פירות, ברוך השם, באמת, אין מה לדבר. אם לא היה לי אדון בייס, לא היה לי מה לאכול. והיום הייתי ברחוב עם 3 ילדים ברחוב. כל תורם שתורם מכל הלב, הוא עוזר למשפחות כמוני, ואנשים יותר מסכנים ממני. אני מחזיקה מעצמי מסכנה, אבל יש יותר מסכנים ממני. שהמדינה והתורם, זה שעוזר, הם לא מכניסים את זה לכיס שלהם, שתבינו, מי שתורם, הם תורמים לנו כל שבוע אוכל. אם אתה צריך משהו לילד, איזה נעליים, אני הולכת לרב וייס, הוא נותן לי 100 שקל לקנות לילד נעליים. זה אתם זה שעוזרים לנו. אלה שתורמים, רק אלה שעוזרים לנו. שיהיה לנו מקרר מלא, שיהיה לנו שפע בבית. אם אתם לא תתרמו, אנחנו תמיד נשאר מסכנים ועניים, ולא יהיה לנו כלום לאכול. זו משפחה בת 8 נפשות, שתנאים אלמנטריים ביותר אין להם. פריג'דר לא פועל, מקרר לא פועל, וזה ילדים שזקוקים לחלב, לדברים טריים. פה ברז, אתה רואה אותו קשור פה, זה ברז שהחלפנו אותו לא מזמן, כי גם היה כולו משפריץ עד למעלה. תנור לא היה פה גם, וזה גם עדיין תנור ישן שפועל בצורה מאוד מאוד סטנדרטית. מיטות אין פה אפילו. למשל המשפחה הזאת פה, הנה ישבה עכשיו, ישבה המשפחה הזו 3 ימים עם נרות ללא חשמל, ואתה רואה, מקרר אין, חשמל אין, מיטות אין, כל הדברים האלמנטריים שזה צריך פה כמה אלפי שקלים רק בשביל להביא אותם למינימום. אני לא מדבר על אוכל כבר, שזה חוץ מזה. אבל זה המציאות שישנה. יש פה עוד משפחה שחצי שנה ישבה פה בלי חשמל ובלי גז, רק לאחרונה נודע לנו. המצב של המשפחה הנוכחי הזה פה, שיש פה קודם כל כמה ילדים חולים,
שמטופלים, ואנחנו משתדלים בהקדם האפשרי עכשיו להתארגן כדי להשיג להם בלי נדר גם ארונות מטבח וגם מיטות ואת כל הדברים פה המינימליים, שולחן בלי נדר, כל מה שצריך כדי לנסות להביא את הבית, שהילד יוכל לעשות שיעורי בית כמו שצריך ויוכל ומקרר, שיוכל להוציא ירקות ופירות כמו בכל בית ולשתות כוס חלב קר משם. אתה רק רואה פה את ההזנחה שמצד הגורמים שהמשפחה הזו פנתה לרווחה מספר פעמים, ופשוט שמישהו אחר אולי יסביר איך אפשר 8 נפשות ב2 חדרים לגור. זה מעבר לצפיפות, מעבר לצפיפות כבר. המציאות שבגלל המצב הם מתביישים להצטלם כדי שלא יראו באיזה צורה הם חיים. פשוט מצב של לא מצב אנושי לחלוטין. ועל ידי הכוח שאנשים נותנים לנו ויתנו לנו בעזרת השם בתרומות, נוכל כמה שיותר להוציא משפחות כאלה מאפלה לאורה ולתת להם מינימום לפחות צרכים אלמנטריים שכל משפחה צורכת כדי לחיות במינימום של צלם אנוש. אז אני רוצה לספר ככה, כבר מחכים לו שיירה של אנשים, והיא צריכה תרופות, והיא צריכה אוכל, והיא צריכה לנסוע לביקור אצל הבן שלה, והיא צריכה לשלם את החשמל, והיא צריכה לשלם, אני אומרת לך, אני לא יודעת לך בן אדם, והוא עובר מחנות לחנות, ולא אומר בן אדם וככה וככה, הוא רוצה תרומה בשביל משפחות נזקקות, והוא מחלק את זה ביניהם. אני אומרת לך, הוא צריך, הבן אדם הזה עזרה, ממש, ממש עזרה הוא צריך, הוא לא יכול הכל ככה. איך אני עומדת במטבח הזה, אני מתפלאה שיש לי מטבח היום. היה לי כאן הכל רקוב, הכל היה כאן מסריח, הכל ריח של עובש, אנשים היו נגעלים להיכנס לכאן. יום אחד באתי לבית חב"ד, אמרתי, תפסתי את רמי וייס, אמרתי לו, רמי, מה אני אעשה, הארונות ככה, אומר לי, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. היום אני נכנסת למטבח, אני נכנסת לאור, מה שאני רואה היום. יש לי מטבח, יש לי ארונות, איך לפתוח אותם. ברוך השם מסודר. אני לא מאמינה, יש לי חשק לבשל לשבת, יש לי חשק לבשל כל יום. ממש, אני אומרת לכם, לפי דעתי, אנשים הרבה לפשע לא מגיעים בזכות הבן אדם הזה. אתה יודע מה, ממש בא לי לפקוד, אני אומרת לך, ממש אני מתרגשת. ממה היהודי הזה עושה, ממה הוא עושה. אתם לא יודעים כמה הוא נלחם, כמה הוא נלחם. לא רק בשבילי, בשביל כולם. כולם רואים אותו, חושבים בן אדם פשוט, אבל אתם לא יודעים כמה שהוא... מותר להגיד צדיק, אז אני אגיד איזה צדיק. הרבה פעמים ראיתי שרמי וייס קצת בצער, כי לפעמים אני מספרת לו, אני גרה ביפו באזור מאוד קשה, אני מספרת לו שיש הרבה אנשים שאין להם. ואתה רואה את הצער על הפנים שלו שהוא לא יכול להספיק את כולם, לתת את כולם, ואני מקווה שאני בטוחה שאחד הרצונות שלו שיהיה לו ככה בקופה הרבה, שהוא יוכל לחלק לכולם שלהם בשפע. כשאנחנו מגיעים ללשכות צעד ועובדות סוציאליות, אז המקום שם אטום. תמיד יש את הסיפור שאין תקציב. עוזרים לערבים, אנחנו גרים פה ביפו, ויודעים שעוזרים לערבים, הם רוצים ככה מין יפה נפש, ולאיפה שצריך לא נותנים. ואני רוצה להגיד שאנחנו כבר התייאשנו מזמן להגיע לשם. אני כבר בכמה שנים האחרונות לא מנסה ולא מגיעה לשם, אפילו לא חושבת. הדבר הראשון שצץ לי בראש זה רמי וייס. אני יודעת שהוא אף פעם לא יחזב אותי, ואפילו אם קרה ואין לו כרגע, אז הוא ידחה אותי לעוד יום לא יותר, והוא ישבור ויעשה שמיניות בשביל להשיג ולשמח אותי ועוד כמה כמוני. וכשאני מספרת לו שיש עוד איזה משפחה ועוד איזה משפחה, והוא יודע שאני קצת מעורה, אז הוא אומר לי, מה את אומרת? קודם כל ההקשבה עם העיניים הטובות האלה, והיחס החם, והעצב, הוא מתחבר לצער שלך כאילו אין לו בבית. אני מעדיפה, אני אומרת, לא לעלות למדרגות של ממסד, של עובדים סוציאליים, כי מראש אין שם שום ישועה. לעומת זאת, אני מגיעה, יורדת בשמחה למדרגות של רמי וייס, ואני יודעת שאף פעם הבן אדם הזה לא יחזב אותי, ועוד לא עוד רבים כמוני. יש אנשים שממש עובדים, ואני מכיר הרבה אנשים שממש עובדים, וכל מה שהם עובדים, הם אפילו לא מצליחים אפילו לעמוד בתשלומים השוטפים של הבית. ממש ככה, בתשלומים השוטפים של הבית. בנקים חונקים, משכנתה, חשמל. אני לדוגמה, רק לעירייה אני חייב 16 ומשהו אלף שקל.
אני כמה שאני אעבוד, למשכנתא הייתי פיגור של 52,000 שקל, פיגור. כמה שאני אעבוד, אם אני אעבוד אפילו 8 עבודות בעת ובעונה אחת, אני אפילו לא אספיק לשלם רק את הריבית שלי. רק את ההוצאות שלי, בשביל לעצור את זה, אתה יודע. ומה אתה עובד? אני עכשיו כבר לא עובד. הייתי מייצר בתי מזוזות. הייתי מייצר בתי מזוזות משיש, כל מיני דברים משיש. המצב הוביל אותי לסוכרת, לאסתמה, עצבים פנימיים. בקושי יכול להזיז את החלקים של הגוף שלי, אני לא יכול לזוז עכשיו. ממש ככה. אתה לא יכול להזיז את הידיים, לא יכול להזיז את הגוף. הרגליים בוערות לי. האמת, אני אגיד לך, גם אין לי כוח אפילו להזריק לעצמי אינסולין. אין לי כוח. הרב וייס, שמשמור אותו ויחיה אותו. כמה שהוא עוזר לאנשים במצוקה, אתה יודע, אם היה לי עט ונייר לכתוב, אם הייתי כותב מגילה, בגודל של כל הבית, בגודל של כל הרצפה של הבית, לא היה מספיק לכתוב מגילה כזאת על 1,000 עמודים, לא היה מספיק. לא היה מספיק מה שהרב וייס עושה. אתה לא תשמע ממנו מילה, הוא לא יגיד מילה על מה שהוא עושה. הוא לא יוציא הגה, והכל הוא עושה את זה בחשאי, בצורה שאף אחד לא ידע, אף אחד לא ראה, כאילו לא היה פה. אנחנו מציעים וממליצים על הגמ"ח של שביע צחצחות נפשך, שמנוהל על ידי רבי רחמים וייס. הם קולטים הרבה אנשים שאין להם גם כל כסף בשביל לשלוח עליהם, בשביל ערבי שבתות וכולי, וגם בשביל, אם יש צורך, בשביל רפואות, בשביל דברים כאלה, גם הם עושים להם. ולכן זה חשוב מאוד, אם אדם יכול לעזור במה שיכול, בכל מה שיכול, מכיוון שזה חשוב מאוד שהמצב הזה של הגמ"ח של משביע צחצחות נפשך שיעלה ויעלה. איך שלא יהיה, הגמ"ח הזה נותן ל100-150 משפחות שיעזו בשבת כמו שצריך, זה מספיק. שנעזור, שתצליחו, שתעשו מה למעלה, תעשו עצים. תודה רבה, כבוד הרב. והיום המצב קשה מנשוא, לאנשים אין מה לאכול. אנשים ממש אין מה לאכול. אני רואה משפחות שילדים אין להם אוכל לבית ספר. לקחת סנדוויצ'ים לבית ספר, אין להם. נשים חד-הוריות ממש זועקות. יורדות למקומות מטונפים שהם לא היו שם. פשוט אין להם מה לאכול. אין מה לאכול. אנשים ממש במצב קשה מאוד. אם זה רוחנית, אם זה פיזית ואם זה נפשית. במציאות הזו הממסד פנה עורף כמובן לכולם, קיצץ לכולם את כל הכנפיים, ואז אנשים כמו רמי וייס קמו לשטח ויצאו למבצעים. כן ירבו אנשים כאלה, אבל לצערי הם יחידי סגולה, וחבל מאוד. אני פונה פה לכל אחד ששומע אותי, וכל אחד שרואה אותי, מכל הלב והנשמה, שתקומו ותעזרו לעם ישראל, לנשות ישראל, למשפחות חסרות אונים, שכולם מול המגפה הזאת של העוני, דלות, ממש נואשת, אני קוראת בזעקה חמורה. תעזרו לעם ישראל, שאחד יעזור לשני. אנחנו עם אחד, לב אחד, אמיתי אבל, לא בלדקלם את זה, ממש בליישם את זה בשטח. ולאותם תורמים שהם תרמו מהונם, כמו שאמרנו, אף על פי שגם שבעיתות כמו היום לכולם קשה, אבל אל תקרי מהונך אלא מגרונך, אפילו שאתה ממעט קצת ממה שאתה צריך לגרון, תומכים בממון. הממון הזה שהם תמכו בו, שהם השתמשו בו לעניין המצווה הזאת של חסד, הוא הופך להיות להם טל אורות וטל שמחיה מתים. זה מקשר אותם ומחזק להם את הזכויות, שיש להם זכויות של לימוד תורה ממש.
מלבד הגמילות חסדים שעשו, הם ממש ממש כמו עוסקים בתורה, כמו שנאמר בצל הכסף ובצל החוכמה. שלום, אנחנו נמצאים בציונו של הצדיק הנסתר רבי אברהם פיש, עמוד החסד, שהיה גר בלב ליבה של תל אביב, כידוע ברחוב קלישר 32. לא במקרה 32 זה גם גימטריה לב. ומדוע אנחנו עדיין קוראים אותו הצדיק הנסתר? הרי סך הכל הוא התגלה, אלא ידוע שצדיקים מגלים טפח ומכסים 1000 טפחים. וזה בדיוק המהות של הצדיק הזה, שכל התארים שכתבו עליו פה טעם וישר ומופלא בהכנסת אורחים וקירב את ישראל אביהם שבשמיים, כל התארים האלה מה שנקרא קטן עליו. זה התגלמות של מסירות נפש טוטלית. הווה אומר שדלתי ביתו היו פתוחים מי שהכיר וידע, משעה 9 בבוקר עד 9 בערב ללא הפסקה. וכשהיינו שואלים אותו שקצת ינוח, אז הוא אמר, בזמן הזה שאני יכול לנוח, זה עוד יהודי שהולך עם מועקה שאני יכול לשחרר אותו, ולא שחררתי אותו. עיקר הפעילות של הגמח הזו, ולא עיקר אלא בכלל, הכל לזכותו של הצדיק רבי אברהם פיש, שלעילוי נשמתו כל הגמח והפעילות של הגמח. ממנו ראינו אורחות חיים, ממנו ראינו מסירות נפש, ואנחנו את הפרויקטים הגדולים שהוא עשה, איש לא יכול להתקרב כמובן ולהשיג את הגדולה שלהם ואת העוצמה ואת הכמות שלהם, אך מעט מזעיר מהפעילות שלו אנחנו מנסים להמשיך בזכותו ובכוחו בכל המקומות האפשריים, בכל מגוון הפעילויות האפשריות, כדי בין עזרה לנזקקים, בין פעילויות של הכנסת קלה, בין כל הפעולות, בין עזרה לשיקום נרקומניות, בין כל סוגי הפעילות האפשרויות, אנחנו ממשיכים בכוחו ובזכותו ולעילוי נשמתו. ידוע שצדיקים בפטירתם כוחם יותר מתווסף מבחייהם, את זה אנחנו רואים במוחש, ובזכות ההדרכה שלו והברכה שלו אנחנו ממשיכים לפעול ונמשיך בעזרת השם כל עוד שאנחנו חיים ובריאים ושלמים לנסות לעשות מסירות כמה שיותר, לתגבר את כל הפנים של הגמח הזה, כדי שכל יהודי לכל מאן דבעי שצריך באמת עזרה שיוכל להיעזר בין בסל של שבת ובין בשאר פעילויות אחרות.